בכוון לא באתם חולצה, מה ידעת שאני אביא לך אחת? כן. יאללה. מה שלומכם, הכל בסדר? תודה רבה. יש פה כל מיני מידות, נשים כמה, נחלק לכם. מה שהמפקד שלנו יחליט. המפקד שלנו. אתה מחליט מה אנחנו לוקחים, המפקד. כל הכבוד לכם. תודה רבה. אתם מכירים את מה אתם תרצו? בטח. רואים פרסומות שלכם כל היום. אנחנו עוד מעט נעשה לכם מדידת מעילים, מי שחסר לו מעיל אחורה וגם נשלים לו. מה, לא לקחת לס? אני חושב שכל אחד יחכה את 2-3 ואחרי זה נעשה סדר בפנים. יש כל מיני מידות שם. תראה, יש פה, אני אתכם לנקר. סוקי, לא די בין טובה, אבא סוקי, זה איבן נזר סוקי. זה מפתיע, אתה נזר גרמנית? תודה רבה. לא, לא צריך יותר, זה לא כל כך הרבה, הכל בסדר. לא יודע. לא ניקח. לקחת, לא יודע, מה... יש פה סטים, לא בטוח נוצרים כל דבר בתוך הסטים האלה. יכול להגיד לי פה, חבר'ה, מה חסר להם? מה, יש כאלה גטקסים, יש כאלה קובעי צמר, יש כאלה חם צווארים, יש כאלה גילים. יש גם וגם, צריך לבדוק ספציפית, לא... בסדר, יש לך משמעת, אתה יכול לבדוק. כן, אנחנו פשוט חייבים לך, אתה יודע, אנחנו בסוף הקפה שאנחנו צריכים לחלק את הכל יותר לנצח המחמה ולהמשיך לתחנה הבאה. אבל לא, יש לך משמעת, אתה יכול לבדוק. לא, לא, הם כמו אתם איזה 40-50, זה לא כולם פה. בסדר, אז אתה יכול לשאול אותם, אנחנו פה, אנחנו לא ממעלה. וואו, אתה לא יכול, אתה יודע, אנחנו צריכים לראות שדירות שכולם מקבלים, אנחנו דברים שלנו מהקפאות שוכבים ברספיות בכל הארץ ואנחנו מנסים למנע מזה, תראים אלה שכולם מוכנים. קודם כל, השלוקרים זה נפלא, זה כמעט לעינה. כן, כן, זה נסע לי היום במיוחד מירושלים להביא לכם. זה הדבר שהכי חשוב לי. כן, זה נסע לי במיוחד מירושלים להביא לכם את זה. אקסטרה, אקסטרה. איך אתה רואה אצלנו? כן, כן, יש פה הרבה חיים, בכל אחד ניקח. כן, אני שמחה לכם מדוע? כן, אני פינידו. כמו לי, אבל אני... כן, אני מצטרפתי. יש פה לארץ, מדיום. פעילים ואתם רואים שזה מגיע שער אליכם ולא נעלם. יש גם בחוד את העיר השם. מדיום. זה רק יאללה, אלה, תנהל את זה. אני אחזור. זה אני צריך לראות. אני אחזור את השניים. מה? תגיד בשתיים. תבוא ולמנהל, לא תוך כמו שאתה נראה. שימה את כל הדברים שלחתי עכשיו שימה בגדים לאה. אתה בסדר? מה קורה? אני חמישי, חברון אני מגיע. איזה יופי, צריך למצוא לך טרמפ. אני חושבת לנו מלא. אני אשן שם בישיבה. יופי, יופי, איזה יופי, איזה יופי. נראה, אני קודם כך נפי מחברון לזה. טוב, תעשה פרסומת, תספר להם מה יש בקריית ארבע בחברון ביום חמישי. תעשה פרסומת. חברים, יש נטיות. ט"ו בשבט, כן. ט"ו בשבט לזכר שלושת הלוחמים, בני יישוב קריית ארבע וחברון שנפלו על הגנת המולדת. תבואו כולכם, כל עם ישראל מגיע. יש גם בנוסף בחוות יאיר. באיזה יום? כן, לזכרו של... יום שלישי או רביעי. לזכרו של אורוש. אור יוסף רן, ביתו של הבן של אברי רן האגדתי, לוחם המגלן, ביום רביעי, באחד בצהריים. ובמעלה חבר ביום חמישי. נכון, גם בעלי חבר, בחבר זה טיפה יותר מאוחר, ולפני כן ב... לפני כן בלב קריית ארבע, בלב עיר האבות. כן, בלב עיר האבות. כן. יפה, ברוך השם. כן. משתבח שמו. מה?
תביא, תמליץ לכולם לבוא, באמת, יהיה אירוע יפה. יהיה פה, מה שנקרא, בקריית ארבע היו, בעזרת השם, מר ליבמן יגיע, כל בחירי המשפחות השכולות. ניטע, נגיד, כמה מילים. ניטע הרבה עצים, ניטע... 100 עצים אנחנו הולכים לנטוע באותו יום. בכיבוד, בעזרת השם. לא, מה יש לך? אני צריך להבין. יופי, השתבחנו, כולם מקבלים. יופי. ברוך השם, אתה כבר יודע למי חסר מעילים פה? למי אין מעיל שהוא צריך? זה בעייתי. כן. זה מעיל או פליז? הנה, זה פה, זה פה. זה לא. מעיל שחור, זה לא פליז, זה מעיל רגיל. אז מילים לא יפחד אין אצלנו. כן, כן. יש פליז, אין לך. תשנדי. אתה מגיע עכשיו? מזמינים את כולכם אירועי נטיעות שלנו. החל מיום רביעי, נדחה האירוע. מי שקיבל את טבלת האירועים ביום שלישי זה נדחה. זהו, בדיוק נשאר פה מי מפסד. וביום שלישי הבא, ב-30 לחודש, זה יתקיים. אירועים ביחד בני עקיבא, קריית ארבע, חברון. חוות נגורות. חוות עליה. ואנחנו, בעזרת השם, נמשיך לפרק את הלוחמים עד אז, וגם במהלך האירועים. שלוקר. כן, ברוך השם, שיהיה להם פה נשאר לנו עוד חודש וחצי לחורף. אוקיי, סבבה. טוב, יאללה. יפה. נעשה את זה בצורה, אנשים עכשיו... הנה, בבקשה, אמרת מה שאתה צריך, יפה. טוב, יש מלא חבר'ה שאחרי משימה, ישנים היו בלילה וכאלה. אין, שאיר זה כמובן. אם יש משהו שאתם יודעים שאתם מכירים לפייסבוק, לפייסבוק רץ יותר חזק אם תקשו גם בזה, אני רואה את הסומות שלכם בטוויטר הרבה כן, אחרי, אם תרצו חזקים לא נחשב שבית צבא אני חושב שכן, שנייה נבדוק בו אותו בואי איתן, בואי וחם צבא יאללה זה שקית מעולה. צריך להישאר את מונק, אני רוצה פה, אני באמצע דברים, אני לא אצלו. אהו? כן, אני גם אכתב לכולם עוד לך. כן, צריך לתורמים. אפשר ללכת, אז זהו. מה? אתה צריך תמונה לצלם. כן, חייבים תמונה לתורמים. אז יאללה. בואו נעשה קודם כל תמונה. יונתן! בואו נעשה להם תמונה. אני מרגיש אותו. השאלה איך מגיעים אליו. שלושה חודשים. מרגיש את הצינור. הנה, זה זה. יש, ואתה מוציא מכאן. זה כמו שבהתחלה היו איזה שניים, שלושה לזה. לינים. וזה שהוא התפוצץ לי, היה לי אחד כזה שהתפוצץ לי אחרי חודשיים. האמת שאני אשמח לקדם כל מה מהעסקים. תודה. עבדתי רק את הפנימית, כאילו, שלא... זה הזמן, זה הזמן, כל האנשים שאינים. תודה.
תודה. תודה. יאללה, בואו נתעלף. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם.